אתם אוהבים אוכל סיני. אני משתגע על אוכל סיני, והבעיה שלי בשביל לאכול אוכל סיני אני צריך לרוץ למסעדה הסינית. כי ידוע שרק הסינים עושים אוכל סיני. לא, יש לי חדשות בשבילכם. כל אחד יכול להכין אוכל סיני בתנאי שיודע את הפרינציפ של המטבח הסיני. למשל עוף. חלק עצום המטבח הסיני בנוי על עוף, כי אצל הסינים עוף הולך עם כל דבר, עם פלפלים ירוק, פלפל ירוק, עם שקדים, שקדים, אננס, הכל. עכשיו, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לקחת את העוף, כן? ולחתוך אותו לחתיכות קטנטנות, ולעשות... כן, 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 אני יודע, אני יודע, אני יודע... הוא לא יסכים. בצדק, גם אני לא הייתי מסכים. אספר לכם מה היה לי איתו. זהו, במקום לריב איתו, לוקחים את בן דודו, תנו אוף, שבתנובה כבר טיפלו בו לפני זה. הוא מוכן, הוא צעיר, הוא תמיד טרי, מוכן לבישול, וזהו, תגיד לו שלום, ול... לא, מה אני אהיה? אתה מבין כאן תנובה? האוף הצעיר, השקית, הכתומה.